מכירים את זה שאתם פותחים את המחשב בבוקר ופשוט טובעים בתוך עשרות מיילים חדשים? אתם מחפשים מייל ולא מוצאים. מנסים להיזכר מה דחוף, מה מחכה לטיפול, ולאיזה תשובות אתם עדיין מחכים. זה לא חייב להיות ככה. הכירו את EasyMailLook, התוסף שיחזיר לכם את השליטה ואת השקט הנפשי ב-Outlook. צריכים למצוא משהו? לא משנה כמה התיבה שלכם גדולה, כמה היא מורכבת, מנוע החיפוש החכם שלנו מוצא הכל מיד, בכל התיקיות ובכל התקופות, תוך כדי שאתם מקלידים. מהיום, אין יותר, לא מצאתי את המייל. מחפשים לראות את כל השרשור של המיילים? לא מוצאים את הכל כי מישהו שינה את הנושא או ענה מהאמצע? לא מצליחים למצוא איפה הקובץ המצורף בשרשור? בלחיצת כפתור קבלו רשימה מסודרת של כל שרשור המייל, גם אם שונה הנושא או הנמענים. בלחיצה נוספת קבלו גם את רשימת כל הקבצים המצורפים. צריכים לענות למייל ולצרף את כל הקבצים המקוריים? תשכחו מלהתחיל לחפש, להעתיק ולגרור. בלחיצה אחת על השב עם קבצים, הכל כבר בפנים ומחכה לכם. פשוט, מהיר וחוסך טעויות. מיילים הם הרבה פעמים משימות שמחכות לנו. אבל איך שמרים על הסדר? מה מחכה לטיפול? מה כבר בוצע? ומה סיכמנו לעשות? עם EasyMailLook, לכל מייל יש סטטוס, תאריך יעד ומקום להערות אישיות. מעכשיו אתם כותבים לעצמכם בדיוק מה צריך לעשות או מה כבר נעשה, והכל נשאר צמוד למייל. יש לנו המון דברים לזכור, ובדיוק בשביל זה יש ל-EasyMailLook תזכורות חכמות. הן קופצות בדיוק בזמן הנכון, כשהן צמודות למייל ולשרשור הרלוונטי, וכוללות את ההערה שכתבתם לעצמכם. ומה עם התמונה המלאה? כל התזכורות שלכם מחכות לכם ברשימה אחת מרוכזת לניהול קל ומדויק. וגולת הכותרת, לוח בקרה אישי. כל המשימות, התזכורות והמיילים מהאנשים החשובים לכם, הכל מול העיניים במסך אחד, חי ואינטראקטיבי. EasyMailLook, מחזירים לכם את השליטה על ה-Outlook. פנו אלינו להתקנה, לניסיון עוד היום.